צבע שיער אלעד עידן. שלום. כשאנחנו מדברים על יוקרתי, אז במספרה, גוונים, ווש, כל הטיפולים האלה, אלה הטיפולים היקרים יותר במספרה. נכון, אלה הטיפולים היותר יקרים, עם ההחזקה קצת יותר שוטפת, כשאת מדברת על גוונים. אנחנו היום עושים ווש פה. מה זה ווש? ווש זה טכניקת הבהרה חדשה, יותר מודרנית, יותר אופנתית, יותר לקהל היותר צעיר קצת במספרה. כל הבני 18 עד 30 כאלה שלא יוצא להם כל שבוע לבן, וכל המראה הוא נראה טבעי כזה, לא משועבד לחזור ולחדש אותו כל שבועיים שלושה במספרה. ומה ההבדל בין זה בעצם לגוונים או חמצון, או יש את החומרים הביתיים האלה, סאנינג, שאתה יודע, מתיזים, וזה קצת עושה כאילו גוון טבעי? ההבדל בין זה לבין כל הסאנינג וכל החומרים, שזה גוון סגור. אנחנו, בפעולה הזאת של הניפוח, אני פחות או יותר בוחר איפה להבהיר, איפה אני רוצה את הגוונים יותר, הגוון הוא לא מחובר לשורש, זה כל הקטע. זה הכל יוצר פעולת התבהרות, כאילו היא חזרה עכשיו מאיזה חודש של תאילנד או משהו כזה, והתבהר לה בשמש. וזו גם בנים וגם בנות עושים את זה? גם בנים, גם בנות, גם שיער טבעי, גם שיער צבוע, על אותו בסיס כמו שעושים את הגוונים, שיש לקוחות שיש להם גוונים עם שיער צבוע או על טבעי. אותו דבר. ואם השיער צבוע זה לא נראה אחרת? זה נראה כאילו, בכל זאת, תמיד הפחד מגוונים, שזה עם הזמן נהיה יותר ויותר בלונדיני. יותר ויותר בלונד. העניין הוא בגוונים שעושים את הגוון בתוך נייר כסף. זה נקרא גוון פתוח. פותחים את השערה עד 100% שאפשר להגיע איתה, וזה לבן כזה. פה הפעולה הוא בלי ניירות כסף, זה פעולה טבעית, חופשית כזה. תכף תראו, אני מורח את החומר, נותנים לזה להתייבש ושוטפים. בסוף התוכנית תוכלו לראות את התוצאה שהרקע באמת הכללי הוא הרבה יותר כאב וכל הדירוגים רק, ואיפה שאני בוחר לתת אור לפנים, אני מבהיר את זה. כל אחת יכולה לעשות את זה? כל אחת, מגיל 12. ומה קורה עם שיער שיבה? שיער שיבה זה פעולה אחרת לגמרי, זה עם רקע של צבע. אפשר להשתמש באותו ווש, באותו רעיון של ווש? אפשר, בטח. הפעולה עצמה של הווש היא כוללת לכולם, גם לשיער צבוע, גם לשיער לבן ממש, אנחנו נותמים אותו עם צבע, במקום לעשות גוונים עושים ווש. עכשיו זה פשוט יותר באופנה, רואים את זה יותר בטלוויזיה, יותר כל הדוגמניות הולכות עם זה שהבלונד הוא לא מחובר ממש לשורש. אלא מתחיל מהקצוות, מה אתה קודם, ילדות בנות 12? ילדות בנות 12 היום עושות טיפולים של... זה המתנות הכי גדולות לבת מצווש, מה שיש היום, החלקות וווש. חלק מהאווירה של הבת מצווש זה באמת לצוות, לעשות... לגמרי. וזה נראה טבעי, זה לא נראה עשוי מדי. הכי טבעי בעולם, גם הקטע של זה שלא צריך לחזור ולחדש את זה במספרה כל חודשיים, 3. וזה לא מסוכן לילדה צעירה? לא, זה עם אחוזי חמצן 2%, הכי נמוך שיש היום, ובגלל זה גם החידוש של זה, ומתבהרים בזה לאט לאט, אי אפשר לבוא במכה אחת ולהיות בלונד. יש הרבה סוגי ווש, אתה יכולה לראות לקוחות כמו זאת, שהקצוות שלה כבר ממש בהירים, זה ווש פעם שלישית, פעם רביעית, היום את תראי את התוצאה בסוף, אחרי שאני אסדר לה את השיער, אז תביני את כל הגוונים. כן, אותי תמיד זה מפחיד שבסוף זה נהיה בלונדיני, אז זאת אומרת שאפשר למנוע את זה. בטח, זה... ולבנות הצעירות זה לא מסוכן? לא מגיעים לבלונד. ככל שהשורש יותר כאב ויותר טבעי, ההשתלבות היא יותר טבעית. את לא יכולה שיהיה פה ממש כאב ובקצוות בלונד. זה יותר דבשים. אפילו לי יש ווש טבעי כזה שלא רואים. שזה נראה כאילו עדין. אז זה לא מזיק לשיער? לא, לא, ממש לא. זה חלק מהטיפולים שהם... זה חלק מהטיפולים, זה אפילו הרבה פחות משטיפה, ששטיפה עושים עם 6%. אז זה הרבה פחות מזיק. תודה רבה, אלעד, אנחנו נחזור בהמשך.